פה בסניף עזרא הדר גנים ובאנו לבדוק מה שלום הנוכחים בסניף. בואו איתנו. מה שמכן? שירה. ומה שמך? אני אסתר. וואו. אסתר המלכה. הכי סבבה. מה תפקידך בסניף? מדריכה את נחליאל בנות המלכות! את מפריעה על הקטע. מה תפקידך בסניף? אני החניכה הכי שווה פה, חברים. פשוט לשמח אותי. רגע, אבל איך קוראים לך? כולם שמחים. איך קוראים לך? בדיוק. איך קוראים לך? הילה אברהם. וואו. מה תפקידך בסניף? תפקידי בסניף זה בעצם על הגמח. אני כל כך אשמח באמת, אם אתם צופים בזה, תבואו תעזרו באמת, זה מצווה להחתכה מעולה. כל מי שצופה בזה, כל ההוראות, נחליאל, כולם, תבואו תעזרו, זה ישודר, תקשיבו, באמת זה רציני, תבואו תעזרו, אתם לא מבינים איך זה חשוב, איך זה משמח. יש המשך לרעיון. אוקיי. ביי. לא, את יכולה להשתתף, בואי. תבואו? ברור. אוקיי, המשך, מה אתן אוהבות לאכול? אנחנו גם? נחליאל בנות. מה את אוהבת לאכול? מרק של נחליאל בנות. שווארמה עם מלא טחינה. שנחליאל בנות. מה את אוהבת לאכול? משהו שנחליאל בנות מכינות. את הראש. אוקיי. מה את חושבת שהמילה פסיכודלי אומרת? תקשיבו, חבורה של הזויות. ולמה אתם שולחות בסטוס? יאללה, תמשיכו בלעדה. מה את חושבת שהמילה פסיכודלי אומרת? לדעתי זה אנשים ממש ממש מטורפים. כאילו, משהו מטורף, ווואלה מזכיר את נחליאל בנות. משהו עובד לי שם. משהו. אוקיי. מה את חושבת שהמילה פסיכודלי אומרת? אני חושבת שזה פשוט אומר אותי, כי אני פשוט מגניבה כזאת, וכזה וואו, הבנתם? וכזה גם נחליאל בנות, כי אני חלק מזה. נחלי! עם הרביעייה הנקראת השלישייה ותמר. יו. כן. אוקיי, איך קוראים לכן? אני תהילה. בקול! אני תהילה. וואו. כן, את? אני ליה. וואו. ואת? אני חנה. ואת לא אכפת לנו. סתם. כן. אני שוקלת אם לענות עכשיו. השלישייה ותמר, אוקיי. ענינו לעצמנו. התשובה נמצאת בגוף השאלה. אוקיי. מה אתן אוהבות לאכול? מה שלומכן? השבח מושלם. וואי. איזה צדיקות! אוקיי. מה אתן חושבות שהמילה פסיכודלי אומרת? את לא מקשיבה ואת אחר כך תשאלי שאלות. חבורה של הזויות. נחליאל בנות. מקנה. נחליאל בנות. וואי. אוקיי, ואת חושבת ש... נחליאל בנות, ברור. ואת? אני חושבת שזה מטורף. מה שניתן לראות פה זה שלא פסיכודלי פה. וואו, שכל נוזל מהאוזניים. תודה רבה לכם, ביי. שם שלכם? אני דביר. אני נדב. אוקיי. מה שלומכם? ברוך השם, מעולה. מדהים. יופי. מה אתם אוהבים לאכול? המבורגר. פיצה. יופי, גיוון. מה אתם חושבים שהמילה פסיכודלי אומרת? לא עובד. לא יודע. בקיצור, אבל מה אתה חושב שזה? אתה אומר לך פסיכודלי, מה אתה חושב? חיי בנות, ישר עולה לי לראש. וואו, תשובה נכונה! יונתן פפקין? אוקיי. מה שלומך? בסדר. יופי, ברוך השם. מה אתה אוהב לאכול? המבורגר. למה כולם בנים? ומה אתה חושב שהמילה פסיכודלי אומרת? אין לי מושג. וואי. מה שאתה חושב, מה זה פסיכודלי? מה אתה חושב? מה זה נחליאל פסיכודלי? זה בעברית בכלל? זה בגלל שהמציאו. הנה, אני יודע, משוגע, מטורף, אני יודע. וואו! וקדימה מורה לנחליאל. ונחלי, נחליאל.